כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים. הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה, בנחת מכינים עוד מקום לאהבה. חיבור נבנה מרגע של כנות, ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות. אנשים חולמים, בוראים אפשרויות, מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות. כמו גשמים רבים באים נאספים, ברור להם ולנו יקרו דברים טובים. אחר צהריים נעים לכם, יום רביעי השעה 5, ואנחנו ברדיו חברתי הראשון בתוכנית האנשים להם חיכינו. זו תוכנית שמפגישה אתכם מדי שבוע עם אנשים שחולמים ועושים למען החברה בישראל ובעולם. והיום הגיעו אליי שני החמודים האלה, אפרת ונדב ברונשטיין. ברונשטיין. תהיתי גם קודם ועכשיו עוד פעם. ברונשטיין. כן? כן. בדיוק. והם יזמו מיזם חדש, עוד בשלבי הקמה, אבל אנחנו רוצים ככה לדבר עליו ולתת לו במה, שעוסק בהשאלת ספרים, נכון? השאלת ספרים אמיתיים עד הבית. השאלת ספרים אמיתיים. אמיתיים. עד הבית. אז קודם כל ספרים זה כיף. נתחיל מזה, נכון? הכי כיף. ספרים זה אדיר. ואתם בעצם רוצים לעודד את הדבר הזה, נכון? אבל קודם אני רוצה שתספרו לי על עצמכם. אנחנו לא מכירים, ואני אשמח לשמוע. אז אנחנו, קודם כל אנחנו הורים לשלושה ילדים חמודים, שאוהבים לקרוא ספרים. אנחנו אוהבים לקרוא ספרים. אני מאיירת, מעצבת גרפית, הרבה שנים. בתקופה האחרונה יצא לי לעבוד הרבה עם נדב, שהוא מתכנת. ועשינו הרבה פרויקטים נחמדים ביחד, שפותרים כל מיני בעיות, ומערבים ממשקים, ו... עושים את החיים יותר טובים ויותר קלים לאנשים. אתם גם זוג וגם עובדים ביחד? אנחנו צוות טוב. צוות טוב, צוות מנצח. ובאיזשהו שלב אמרנו, טוב, בואו נפתור את הבעיה שלנו. רגע, לפני שפותרים בעיות. את מקריית אונו, נכון? אני מקריית אונו, במקור, נדב. מכפר קיש, במקור. איפה זה? כפר קיש, ליד הר תבור, בגליל התחתון. מושב קטן. מושבניק. אבל, כן. ואתה מתחום התכנות ואת מתחום הגרפיקה? כן. לגמרי. והורים לשלושה ילדים, ואמרתם לי שהייתם בספרד הרבה שנים. חיינו קצת, כן, בספרד. כמה שנים בספרד. שם נולדו הילדים, אגב. באמת? כן. בהתחלה היינו בגרנדה, ואחר כך בכפר ליד ברצלונה. איזה כיף. כן. ושבתם אלינו. שבנו. שבו בנים. שבו בנים לגבולם. כן. נהדר. ואתם פה כי אנחנו רוצים לדבר על המיזם הזה, שבעצם, איך הוא נולד? אז בעצם אמרנו... למה שלא נפתור את הבעיה הזו שלנו מפריעה אישית בחיי היום-יום של להשיג את הספר הבא? כלומר, אפשר למצוא כל מיני ספרים ברחוב, או אמא שלי מעבירה לי ספרים, ודודה וחברות, אבל ספר שאני באמת באמת רוצה, אם אני אלך עכשיו לחנות, הוא יהיה לי 90 שקל, אני אקנה אותו, הוא יעמוד על המדף. במקרה הטוב אני אקרא אותו. במקרה הטוב אני גם אהנה ממנו. נכון. ואחר כך אני יכולה להעביר אותו. יש כל מיני אפשרויות, אבל זה לא איזה משהו שאני יכולה לשמור איתו על שגרת קריאה, ומשהו שאני יכולה לסמוך עליו, שגם כלכלי, משהו שיסגור את הפינה הזאת שלה. ממש הרגשת את החוסר הזה שקיים. אני הרגשתי, כן. כן. אני עוד, אנחנו הולכים לספרייה עם הילדים, יש לנו ספרייה במושב נהדרת, כן. אבל זה לא... שמתי לב שרוב... לפעמים אני פותחת את הספרייה במושב, כמעט אף אחד לא מגיע. אנשים זה לא זמין להם תמיד להגיע. לא בשעות, לא לנסוע במיוחד בשביל. לא להחליף, לא לזכור ללכת להחזיר, ומצלצלות אליך הספרניות אחרי שנה, איפה הספר, כן, וכו כן. וכו. משהו בקונספט הזה, למרות שהוא נהדר, לא מתאים לכולם. אמרנו, בוא נעשה משהו. בוא נציל את היום. בוא נחשוב. האמת שזה תמיד מרגש אותי, והתוכנית הזאת, גם בשביל זה קמתי, באמת, שאנשים רואים איזה צורך,
ומחפשים לתת לו פתרון, שזה מאוד מאוד יפה. אז אמרנו, בואו נעשה משהו. בואו נעשה, ולאט לאט כשגילינו והתפתחנו עם זה, וראינו שזה גם סביבתי, וגם זה התחיל להיות נכון מכל כך הרבה בחינות, אמרנו, יאללה, הולכים על זה. הולכים על זה, נעשה אפליקציה, נריץ את זה. מה שמדהים ששניכם התלהבתם מהדבר הזה. מאוד. כן? כן. כי גם ספרים זה כיף. וגם סוף סוף אפשר לעשות משהו שהוא חיובי, לאו דווקא לעבוד בשביל מישהו אחר, או לכל מיני מטרות אחרות. הנה, יש מטרה שלנו, שאפשר לרוץ עליה. משותפת. לגמרי. וערכית. כן. אז מה עשיתם? אז התחלנו קודם לחשוב איך אנחנו רוצים. התחלנו לחשוב איך יראה השירות האידיאלי לקורא. מה הקורא צריך? מה אנחנו קודם כקוראים? מה חסר לנו? ואז הגענו למסקנה שכדי שיהיה לנו את השירות הטוב ביותר, הקל ביותר, אנחנו קודם כל צריכים להתחיל להשאיל את הספרים שלנו, כלומר לשאול אותם ולא לקנות אותם. וברגע שאנחנו נעבור להשאלה במקום לקנייה, הכל יסתדר. המחיר, המבחר, תכף נדבר על הכל. כן, זהו. אבל כל הסוכריות האלה, כן. לגמרי. וכל הסוכריות האלה מגיעות מזה שאנחנו עוברים להשאיל ספרים. כלומר, לשתף אותם בין אחד לשני ולא למכור, כאילו שזה רכוש. כאילו שזה רכוש של... של מה? כאילו שזה מוצר, הספר. כאילו שאני קונה איזה מוצר ועכשיו אני הבעלים שלו, אבל אני לא כתבתי את הספר, אני חולק את החוויה הספרותית עם קוראים אחרים. אז... השאלה, זה המפתח. אוקיי. ואז? התחלתם אתם להשאיל בעצמכם. ואז התחלנו לראות איך מממשים את זה. כן. איך תראה האפליקציה. הבנו שצריך שזה יגיע עד הבית, שזה צריך לעבור דרך הטלפון החכם שיש לכולנו ביד, ושזה צריך להיות עדיין ספרים אמיתיים, לא דיגיטליים. הזמן של הדיגיטליים, אני חושב שעוד לא הגיע. לא. עוד לא הגיע, ואנחנו נדבר גם על לא זה. אני לא מצליחה לקרוא בדיגיטלי, אבל יש הרבה אנשים שכן, אבל אתה אומר שזה עוד לא תפס. זה נכון. יש מגבלות אובייקטיביות שמפריעות כרגע, גם פיזיולוגיות שמקשות אלינו, כן. לעמוד שעות מול המכשיר. אבל זה הסחות דעת מהמכשיר, או ממש כן. פיזי, אם זה לא קינדל או מכשיר שמיועד לזה ממש, לקריאה. אז כן. פחות נגיש. כן. ואז אמרנו שהשירות האידיאלי זה שירות שיתחיל בטלפון, באפליקציה, ואני פשוט בוחר איזה ספר שאני רוצה, יחד עם שאר בני הבית, שכל אחד מזמין לעצמו, וביחד כולנו מקבלים את זה עד הבית, ואחרי חודש, קצת יותר, יאספו לנו את הספרים מהבית, ויביאו חדשים. והנה אנחנו בשגרת קריאה. כמה פשוט? נשמע מאוד פשוט. מאוד, כן. כן. כן, ניסינו לעשות את זה כמה שיותר זול ואקונומי למשפחות, או לאנשים של הקוראים שרוצים להזמין. כמה שיותר פשוט. יהיו באפליקציה רשימות מומלצים של ספרים, אתה יכול לעקוב אחרי סופרים שאתה אוהב ומפרסמים את ה... אתה יכול לפרסם את הרשימות שלך. אז ממש... עולם שלם שיכול להיות סביב העולם הזה שהוא גם ככה רחב. עצום. כן. עצום. זה יהיה גם רב שפתי, רב... אנחנו נתחיל בספרים ובדרישות שיגיעו. בינתיים בעיקר בעברית. יש לנו קצת באנגלית, אבל בעיקר לראות באמת את הדרישה. לא בעיה אחר כך, אם אני רואה שיש הרבה דרישה למשהו מסוים, להביא אותו. להביא אותו. ובאמת הרעיון שזה יהיה מקום אחד, שיהיה בו את כל הספרים, ולא כמו הוצאות ספרים, למשל, שאתה יכול לקנות דרכם... רק סוג מסוים, כן. אז מה, כן, שכרתם איזה מחסן? זה עוד לא. אנחנו... אז מה? אנחנו בתהליכי הקמה. כן. אנחנו בשלב כזה שאנחנו מחפשים את התמיכה, שתעזור לנו להקים פיזית את הספרייה. וכשזה יקרה, אנחנו מקווים בחודשים הקרובים, אז אנחנו נתחיל להשאיל ספרים לכולם. הבנתי. אז הם עכשיו מחפשים תמיכה בשביל לזכור בעצם מחסן, ו... כן. ואני מניחה שספרים פחות בעיה, נכון? ממש לא בעיה. יש לנו, יש לנו בקרטונים, בארגזים, מעניינים. המדרכות מפוצצות. כן, מפוצצות. וצריכים גם אנשים שימיינו את זה, ש... בינתיים נעזר בילדים שלנו ובאנו. באמת? הם כבר ממיינים וכותבים רשימות מומלצים, ואיזה ספרים כדאי. באמת? כבר שווה, כבר שווה. מקסים. טוב, אנחנו נשמע שיר, ואחר כך נדבר עוד קצת על כל מה שעומד מאחורי זה, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה חברתית, כל מה שזה אמור לעשות המיזם הזה. בסדר? מה תרצו לשמוע? או שאני בוחרת?
אהוד בנאי? יאללה, אהוד בנאי, בוא נתחיל מהאור הראשון. בוא ניתן באור. האור הראשון. אז חברים, למה השאלה? למה שאני לא אקנה, שיהיה לי ככה כזה מדף יפה עם כל הספרים שאני אוהבת, שקראתי, שריגשו אותי, שאני אגיד לבנות שלי, הנה זה הספר, זה... אז המדף השאלה? בתור מוזיאון הוא רעיון נהדר. בתור ההיט בכלל. אלמנט עיצובי. בתור שירות לקורא זה שירות גרוע מאוד, ותכף נראה מה אנחנו משלמים, איזה מחיר אנחנו משלמים, בכך שכל השיטה... היא שיטה של קנייה ומחירה של ספרים. אוקיי. אנחנו מתלוננים מבוקר עד ערב שמוכרים לנו את הספר כאילו שזה נייר טואלט, כאילו שזה מוצר, צריכה, שמה שחשוב בו זה המחיר, ולהשיג אותו בדיל הטוב ביותר. כן. אם זה 4 ב-100, אם זה 3 ב-50, אם כמה שזה לא יהיה. ומה שמתפספס פה קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו מאבדים, זה את ההתייחסות לספר כאל תוכן, שהוא נפרד מהחומר הפיזי שהוא בא איתו. אז ברגע שאנחנו משאילים את הספר, אנחנו בעצם שמים את המוקד לא על הכריכה שלו, אלא על התוכן של הספר. ואפשר להתחיל לדבר על הספר. כי לכל הספרים יש את אותו תהליך. הם כולם מגיעים אותו מקום ויש להם את אותו מחיר. אז אפשר עכשיו להתחיל לדבר על הספר ועל התרומה שלו ועל החוויה שלי כקורא. הרבה יותר חשוב מאשר חוויית הקנייה שלי והעובדה שאני כרגע הבעלים של אותו עותק. ואני יכול לעשות איתו מה שאני רוצה. כן. לסמן עליו, כן. אוזניים. כן. כן. ויש עוד מלא דברים שמגיעים יחד עם הקנייה, שמשפיעים לרעה, כמו למשל המבחר. אנחנו יודעים שברגע שהספר צריך להימחר, אז יש לו תקופה מאוד קצרה, בדרך כלל של שנה, ששם הוא על המדפים, ואחרי שנה קשה מאוד להשיג אותו.
ספר מצוין שנכתב לפני 20 שנה. אין סיבה שירד מהמדפים, אנחנו כקוראים רוצים לצבור את העושר הספרותי הזה, ולא להחליף אותו כאילו שזה אופנה. כן. אז ברגע שמוכרים לנו, וזה כבר תלוי בחיי המדף של הספר, ולא משאילים לנו אותו, אז לא רק שזה לא תוכן, זה מוצר שעכשיו מאוד קשה להשיג אותו, וקשה לי להשיג את הספרים שמתאימים לי בטעם שלי. בחנויות יד שנייה וכאלה יש כל מיני, אבל גם מוגבל. המבחר הוא מקרי, הוא די מקרי. אף אחד לא יכול להבטיח לי בשום מקום, אם אני רוצה ספר מסוים, גם אם זה ספר יחסית מבוקש, אבל הוא יצא לפני 3 שנים, 5 שנים, אין להשיג אותו. כן. ואז אנחנו מגיעים לבעיה אולי הגדולה ביותר, שזה המחיר. כן, נכון. אם אני רוצה שירות תוכן, שבו אנחנו בבעיה המשפחה קוראים, אנחנו קוראים די הרבה, אבל נגיד 5 ספרים בחודש לבני המשפחה, שזה די סולידי, אז אם הייתי צריך לשלם על זה 90 שקל על כל ספר, זה כבר הוצאה מאוד רצינית. כן. אז מה שאנחנו מקבלים, בין שאר הבונוסים שאנחנו עוברים להשאלה, זה שהמחיר הוא קבוע, והוא נמוך. אנחנו לא עוברים את ה-20 שקל להשאלה. ולכן, עבור הקורא שבסך הכל מה הוא רוצה? הוא רוצה לקרוא את הספר. כן. לא להחזיק ביד את הספרים על המדף לנצח נצחים. הוא רוצה לקרוא, הוא רוצה את החוויה הספרותית. כן. והשאלה פותרת לו את הכל. זה כאילו קסם שפתר לנו את כל הבעיות, את המבחר, את המחיר, את הזמינות, את השירות, והכי חשוב, את כל הגישה. הגישה לספר. זה ממש להפוך את כל הגישה. ואיך הוצאות הספרים התייחסו אל זה? הוצאות הספרים בשלהן כרגע. אנחנו יודעים שהן בקשיים. הגדולות איכשהו שרדות, הבינוניות לא. לא. אני חושבת שגם הן סובלות מהשיטה וצריכות דרך להסתגל לעידן החדש. חבל להמשיך במודל הזה כיום. הן הגיעו למבוי סתום, והן צריכות להחליף דיסקט, ולהתחיל לראות איך אפשר להתייחס לספרים בצורה אחרת, כי אנחנו יודעים היום שגם חנויות הספרים, ברגע שאתה מוכר את הספר כאילו שזה נייר טואלט, אז למה לא לשים אותו פיזית על המדף ליד נייר הטואלט, ולמכור את שניהם ביחד? כן. לא, אז חנויות הספרים התחילו למכור שואבי אבק, ומה שלא תרצי. אנחנו יודעים שיש את זה בחנויות הספרים. כן. אבל אנחנו אומרים, לא, ספר זה לא מוצר. ספר זה תוכן שאנחנו רוצים להתמקד בערך הספרותי שהוא חורג מכל דפוס ומכל נייר שעליו הוא בא. לגמרי. אז איך זה יעבוד לשיטתכם? לקחנו הרבה, מכיוון שאני באה מהתחום של העיצוב, והרבה עיצוב ממשקים וחוויית משתמש, אז שמנו הרבה הרבה דגש על כל הידידותיות, ושזה יהיה מובן ונגיש לכל בן אדם שגם לא התנסה קודם לפני זה. אני יודעת, אני לא, גם אני בפייסבוק או זה, לא תמיד יודעת מה ללחוץ או מה פה, ופה עשינו הרבה, שמתם דגש על זה. הרבה עבודה על זה, שזה יהיה נעים ונחמד, ובאמת הרבה מהצורך של הקוראים, אם הצורך שלהם זה למצוא ספרים חדשים, או לנהל רשימה על ספרים שהם כבר קראו, ספרים שהם רוצים לקרוא, אני יכולה לראות מה הבת שלי קוראת עכשיו, אם הייתה לי בת. אוקיי. ואחר כך בארוחת ערב לדבר על זה, זה הופך להיות משהו משפחתי כזה, שזה בכלל תורם לקריאה ולמצב רוח. היינו באפליקציה. כן. בעצם אתה בוחר לך ספרים מהאפליקציה, אפשר לפתוח משק בית משותף, אם זה בית, או אם זה מוסד של ילדים, או אפילו מקום עבודה, שמתארגן ביחד כדי לשאול ספרים. איזה יופי. אז כל אחד בוחר מהפרופיל שלו, הפרטי, וזה מגיע לאותו מקום, כל אחד לוקח את החבילה שלו. אחרי, אמרנו בין חודש ל-42 יום, אתם גם, הכוונה שלכם שזה יעודד קריאה, נכון? לגמרי, זה באמת המטרה, לגמרי, החזון העיקרי, וזה מה שמדליק אותנו כל כך. מה, התחום? הפשטות של להזמין עכשיו ספר. התחום הזה בחודש, כאילו, קצת איזה, אנחנו דווקא לא רוצים ללחוץ על האנשים. אני חושבת שחודש, בין החודש ל-42 יום, זה זמן סביר, ואפשר לבקש אצלנו ערכה גם. ושוב, אנחנו מאוד קשובים למשתמשים. אם נראה שזה לא מספיק, נעלה את זה. אבל נראה שבין חודש ל-42 יום זה מספיק. אתה יכול לבחור אם זה חד פעמי או קבוע, וכשבאים לקחת ממך את הספרים, מביאים לך כבר את הבאים. ואז זה נורא נוח, כמו שמביאים לך מי עדן הביתה. לא צריך לדאוג לזה. תמיד יהיה מה לקרוא. פשוט נהדר. יש מודלים כאלה בעולם?
חקרתם את זה? חקרנו לעומק ובדקנו בכל הגלובוס, אבל מודל של השאלה, אין את זה בשום מקום בעולם. וואו, אתם ממש חדשניים. לגמרי. החיבור לאפליקציה קיים בכל מיני פורמטים. היום כולם עושים אפליקציות, אבל כזאת שמשרתת את הקורא ונותנת לו את הספר שהוא מחפש, את זה עוד לא קיים. ראשונים בעולם. הדבר היחיד זה באמת עם הקורונה, אז היו מעט משלוחים לאנשים מוגבלים, בכל מיני ספריות בעולם, גם בתל אביב. אבל זה היה מאוד מאוד מוגבל. זהו, אני גם דיברנו על זה, שזה בא כזה בזמן מאוד מאוד טוב של הקורונה. של הקורונה, ואנשים הבינו שהם רוצים דברים עד הבית, ולא תמיד הם רוצים לצאת, ולא תמיד הם יכולים לצאת. ושירות כזה שנותן להם את הספר עד הבית, זה נראה לי משהו בסיסי. זה משהו שממש נדרש עכשיו. לשלב שבו החפצים מגיעים אלינו הביתה. נכון, והאוכל. וכל הקסם הלוגיסטי צריך לקרות איכשהו דרך רחפנים, דרך טלפונים, מה שלא יהיה, אבל זה הולך לשם. לי, לגמרי, אבל תביא לי את זה הביתה. זה מאוד יוזיל את העלויות של המשלוח. כן. עשיתם כבר פיילוטים לחברים, למשפחה? אנחנו מתחילים פיילוט עוד חודש. מיד אחרי החגים. בדיוק, משהו כזה. שמה יהיה בו? יש בו את הספרים, יש לנו כ-2,000 או קצת יותר, בתור התחלה. ומה, צריך להירשם לאפליקציה, נגיד מי שמאזין לנו? זה רק לקבוצה מאוד סגורה ומצומצמת, הפיילוט, ואחרי שזה יעבוד ואנחנו נסגר על עצמנו, אנחנו נפרוץ. אפשר להירשם הרשמה מוקדמת באתר שלנו. מה, איך עושים את זה? נכנסים ל-realbook.app, או נכנסים לעמוד הפייסבוק שלנו, ויש שם קישור לאתר, ויש שם כפתור גדול כזה, הרשמה מוקדמת. וכשאנחנו נוציא, כשתהיו עדכונים, אנחנו נשלח והופכים לחלק מהפיילוט. כן, לבדוק מה קורה. מה קורה ואיך זה עובד. יכול להיות שהפיילוט יהיה באזור מוגדר, אבל פיילוט ראשוני, ואחר כך יהיה עוד אחד. אתם מתרגשים? בטח. מאוד, מאוד. זה הבייבי שלנו. זה הבייבי שלכם עכשיו, כן? לגמרי, לגמרי. ושהוא משותף, זה ממש מדהים. כן. טוב, מה נשמע? מה נשמע? אולי צ'אולי. זה באמת שיר שלא הכרתי, אתם רוצים לספר עליו? כשאנחנו הגענו למיימי לפני 10 שנים, אז אנחנו הכרנו זמר נהדר בשם שאול גרוס, שלימים גם חבר יקר, והשיר הזה הוא אחד האהובים עליי שלו, והוא בעצם הסאונדטרק של חיינו במיימי. תסביר, או שאחרי, נשמע ואחר כך תסביר? זה פשוט שיר נהדר שמלווה אותנו מהיום שהגענו למיימי, וחוזר כחוט השני בכל השהייה שם. יאו, בואו נשמע. שאול גרוס, אופק נעלם. הסירה הייתה הגיעה עד לקצה הים ספסל עליו תוכלי לשבת עם הילד הקטן המשוטים כמו ידיים לוקחים אותי לשם אל המקום בקצה הים מי ברכב מי ברגל אלו ההולכים והכוכבים שבשמיים כמו מפת דרכים האנשים שלא הרשו נפרדתי מכולם להתראות בקצה הים אני חותר בכל הכוח במשברים נזרק ולפעמים כדי לסמוח שותה משקה חזק ומזמר שירים מפעם שבאו מאישם איזה אופק נעלם בקצה הים הספרים אותם קראתי לימדו אותי לחשוב והשירים אשר שמעתי לימדו איך לאהוב ואז את באת ותיתה את הילד מאישה מהמקום בקצה הים זו הדירה איתה נשוב
בניתי לך מפתן, ספסל עליו, תוכלי לשבת עם הילד הקטן והגלים יהיו ידיים, בואי ונסחף איתם אל המקום בקצה הים. אני חותר בכל הכוח, במשברים נזרק, ולפעמים כדי לסמוח שותה משקה חזק ומזמר שירים מפעם שבאו מאישה, באיזה אופן כנעלה בקצה הים. איזה יופי, ממש שמחתי להכיר, שאול גרוס, אופק נעלם, עושה גם מוזיקה לילדים, פה סיפרתם לי, מוזיקה אורגנית. מוזיקה אורגנית, כן, זה פרויקט מקסים. אני אקשיב. שירים, סיפורים, הצגות. איזה יופי. מה עם הסופרים, תגידו, בכל הסיפור הזה? איך הם יתוגמלו על הספרים, על השנים של עבודה, ותחקירים, וכתיבה, ועריכה, והגאות? כמה עבודה. מלא עבודה, של שנים. וואו. אז אנחנו בעצם באנו לפתור את הבעיה של הקורא. משם התחלנו. נכון. ואז אמרנו שבעצם זה ספר, זה לא מוצר. ספר, יש לו תוכן, ולתוכן הזה יש לו את הסופר. שהמעמד שלו הוא לא המעמד של היצרן, והקשר שלו ליצירה, זה לא קשר של מי שהבעלים החוקי וכו'. אין ספרות בלי סופרים. זה דבר בסיסי שאולי שווה להזכיר אותו. כדאי להגיד, כן. ואם אנחנו באים לפתור איזושהי בעיה, אנחנו לא יכולים, שלא באותה נשימה, גם לטפל בבעיה של הסופרים, והיום המצב שלהם, נגיד, בעדינות מאוד בעייתי. מאוד בעייתי, כי שלוש שנים, שנתיים של עבודה קשה ומאומצת, אם יש לך מזל, הוצאת 7,000 שקל. כן. אלה המספרים. אולי אחת הבעיות הגדולות ביותר, שלא רק שאתה מקבל סכום מגוחך, אלא שאחרי שנה הסיכוי שתקבל שקל, הוא כבר יורד קרוב מאוד לאפס. כי הספר או שירד מהמדף, או שיתחיל לקבל מבצעים כאלה של 4-100, ומה שאתה תראה מתוך זה כסופר, ממש זניח. אז אנחנו רוצים להציע, במסגרת המהפכה הזאת, שאנחנו נקרא עכשיו דרך השלות, ולא דרך העובדה שנקנה ונהיה בעלים, אנחנו רוצים להציע פתרון גם לסופרים. והפתרון הזה, כשאנחנו חושבים עליו, יכול להיות רק דבר אחד. וזה שהסופר יקבל תמלוגים על כל השלה. מאוד דומה לרדיו, שבו משלמים תמלוגים. לאקום כזה. לאקום, שמאגד את היוצרים. כן. ודרכו הם מקבלים, בלי קשר לחוזה שהיה להם מלכתחילה מול המפיק, מול האוצר וכו'. ברגע שאתה יצרת, אז היא שלך, לנצח. ואין שום חוזה דרקוני של הסופר מול האוצרת ספרים, שאמור להפריע לך, הסופר, לקבל תמלוגים על כל השנה, שנים קדימה. אז הנה מהפכה שיכולה להבטיח לסופרים גם שהסכום בסוף לא יצא 7,000 שקל, אלא גם שהוא ימשיך להתפתח לאורך שנים. בעצם אתם אולי תאפשרו להם בסוף לעקוף את ההוצאות ספרים? להוציא את זה לבד ולהשאיל את זה דרככם? אני חושבת שהיום גם כבר יש הרבה סופרים שמוציאים לבד. נכון. יש מגמה מאוד גדולה לזה. אנחנו פשוט מחזירים להם את הכוח ואת רוצים לתגמל אותם בצורה יותר תואמת למספר הקריאות שנעשות בספרים שלהם. יהיה להם פשוט יותר כוח. גם אם זה מול ההוצאת ספרים, וגם אם זה פשוט להתפרנס בכבוד מהעבודה שלנו. אז בעצם האפליקציה תדע לה כמה פעמים הזמינו אותי. תהיה שקיפות אצלנו. כן, והשקיפות היא מלאה. גם הסופר עצמו יכול לראות בכל רגע נתון, בדיוק כמה השאילו ומתי. אז השקיפות היא מוחלטת. כי זה הכל ממוחשב. הכל. אין שום סיבה שלא יראו את זה מיידית, את כל המספרים. כן. שאלתם סופרים? כאילו דיברתם? התחלנו קצת לדבר. יש בעיה שאין איגוד מסודר. אין בכלל? יש אגודת הסופרים. כן. אני לא רוצה לבלבל, יש שניים. והם לא כולם ביחד באותה אגודה.
ופנינו ולא קיבלנו תשובה. יש להם בעיה כי הם לא מאוגדים כרגע, כמו שאקו מאוגד mm-hmm. כדי להגן על זכויות היוצרים שלהם. Mm-hmm. אין להם גוף כזה מקביל שחייב לקום. דבר? שחייב לקום. כי אחרת אנחנו יודעים, הם יישארו עם 7,000 שקל שלא מייצג שום דבר. במקרה ממש כן. טוב. חייבים להגן על הזכויות האלה של הסופרים, וזה יכול להיעשות אך ורק בהסכמה ובשיתוף פעולה. הם נגיד רשומים באגודות האלה? צריך להירשם? אתה צריך להתקבל? צריך להירשם. לא יודעת אם צריך להתקבל, אבל צריך להירשם. צריך להירשם. והם כאילו אמורים לייצג אותם. כן. גם מול מיזמים כאלה שלכם. אנחנו נשמח, נמשיך, אנחנו פונים לסופרים כל הזמן, אני מניחה שככל שזה יגדל, אז אני מקווה. כן, אז יפנו גם אליכם. כן. יהיו איתכם בקשר. יפה. מה נשמע? מה נשמע? את מה עוד יש לנו? את ריף, אפילו. את ריף, יאללה, בטח, ניתן בה. כן. נעלה קצת את הקצב. שם לא נעלם ומתפשט לו בעולם לכל קדם הנה האור
הנה האור, איזה כיף, היה כזה אנרגטי, אה? ריף כהן. אנחנו ככה מתקרבים לקראת סיום התוכנית, ובאמת זה מיזם מקסים, ואם הוא יקרה אז ישנה הרבה הרבה דברים, גם בהרגלי קריאה וגם בכלכלת הקריאה, כלכלת הספרות, נכון? אתם בסיפור הזה כמה זמן כבר? מה שאתם... שנה וחצי? אנחנו שנתיים במשרה מלאה ששנינו, וואו. אבל אנחנו חולמים על זה כבר כמה שנים טובות. באמת? כן. איזה יופי. איזה יופי, גם זה שזה שניכם, זה נורא מרגש אותי שאתם עושים את זה ביחד. והיה לזה כל מיני תצורות אחרות, או שזה ככה נולד פאק ב... לא, זה עבר מלא תהפוכות. תהפוכות? מכל מיני אפליקציות וכל מיני מודלים. ניסינו לעבוד עם הספריות, ניסינו לעבוד עם השכן שאולי הוא מחזיק במקרה את העותק. גילינו שהדרך היחידה שלנו לתת שירות טוב לקורא, שבאמת ייתן לו את הספר שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה עד הבית, אנחנו צריכים להחזיק את הספרים אצלנו, כדי שאנחנו נוכל לדעת בדיוק שהם קיימים במצב מעולה כמו חדש. אז עברנו מלא גלגולים, וליטשנו את זה וחזרנו, והתחלנו מההתחלה שוב ושוב, עד שאנחנו פה. וגם עוד אני מניחה שיהיו עוד גלגולים ועוד... אני מקווה שפחות. שפחות, שכבר מצאתם את המודל. לפחות את המודל, כן. את המודל. אני מניחה שיהיו עוד גלגולים ועוד הפתעות, אבל לפחות זה ברור לנו... בערך, איך זה יקרה. איפה אתם רואים את עצמכם בעוד 5 שנים? מה החלומות הבאים? התגלתם אתכם? לא. עוד 5 שנים אנחנו יושבים עם האפליקציה, בוחרים לנו ספר, מקבלים אותו. רגע, איפה? באיזה מקום בעולם? זאת השאלה. בקריבים. כן. וקוראים לנו ספרים. אני חושבת שזה מאוד אירופאי, האפליקציה הזאת, ויכולה להתאים לכל מקום. כן. וישראל זה מקום טוב לעשות. אבל מה הייתם רוצים באמת שיקרה? כמה מנויים? דברים חדשים? אז אני חושב שאם מסתכלים על הכמויות של כמה ספרים קונים וכמה בהשלות, בספריות, אז אפשר בהחלט לדבר על מיליונים בארץ של השלות שנתיות, ולהמשיך משם לחול. לחול. בעצם לשכפל את המודל הזה. בדיוק. יש שוק של קוראי ספרים בארץ, אי אפשר להגיד שאין. נכון. מחפשים את הפתרונות האלה. ואנחנו מאמינים שזאת באמת השיטה, אנחנו חושבים שזה חייב להתחלף. הדרך הזאת של למכור ספרים חייבת לעבור מהעולם ברובה לפחות, וזה חייב לקרות. הדבר הזה גם באמת מבחינת קיימות, מבחינת... זה לא הוגן לאף צד, יש לזה רק צדדים נפסדים. נורא מעניין, כאילו אתה באמת אומר, ככה זה, ככה זה, ככה זה היה. כאילו אתה בכלל לא יכול לחשוב שזה יכול להיות אחרת. זה חייב להיות אחרת, אנחנו יודעים. אבל בטח יש פה איזה אינטרסים כלכליים שבטח יאבקו בזה, או שכבר אין, אני לא יודעת. יש ותמיד יהיו. יש ותמיד יהיו. אנחנו אומרים מהפכות באות מהעם. כן. אם זה צריך לקרות, אז זה יקרה, ואנחנו... אתם ממש רוצים לקדם את המהפכה הזאת. לגמרי. הספרותית, למען הסופרים, למען הקוראים קודם כל. למען החברה. ולמען החברה, ולמען היצירה, והספרות, והכוח שלה באמת לעשות לנו כאלה דברים טובים בחיים. פשוט לשחרר את כל האנרגיות האלה שיש בספרים, להביא את זה לכולם. להביא את זה לכולם. טוב, יקיריי, נעמתם לי מאוד. תודה רבה. אני מאוד מתרגשת מהרעיון ומהיוזמה הזאת. זה באמת לא מובן מאליו שלוקחים ועושים וחושבים ועוברים דרך חתחתים קצת, עד שזה נכון? לא פשוט. לא פשוט, לא פשוט להיות יזם ולבנות את המודל הנכון והמדויק. אבל נראה לי שאתם בדרך. בזה שאתם ביחד, אז קל וחומר שזה נהדר ומחזק ומדרבן. אני אשמח להזמין אתכם שוב, לשמוע איך זה קורה, וכבר להזמין בעצמי באפליקציה. אפשר לבחור ספר. תלמדו אותי אחר כך עושים את זה. אני כמובן ארצה להיכנס לפיילוט, ונראות שיגיע לי הספרים, ולבני ביתי. ואני נורא מודה לכם שבאתם, יש לכם עוד משהו שאתם רוצים להגיד לאומה, בעניין הזה, לבקש מהציבור. תודה לבעלת הבית. תודה לגמרי, שמחנו מאוד להתארח. זה נורא כיף לשמוע פרגונים שמאמינים בך. כן. ונשמח מאוד לבוא אחרי שיהיה לנו כמה... הצלחות. מאות מנויים. כמה מאות מנויים. זה יהיה, אני בטוחה, וממש, כל הכבוד לכם. תודה רבה. תודה רבה לכם, וגם לכם שהגזנתם לנו, ואם אתם רוצים... אז תיכנסו ותהיו חלק מהפיילוט של הדבר המקסים הזה, ותקראו, זה הכי חשוב בסופו של דבר, ותכתבו, תיצרו.
באמת, ככל שיהיו יותר, the more the merrier. אז שיהיה לכם סוף שבוע נעים עוד מעט, ותהיו איתי שוב ביום רביעי הבא, בעוד תוכנית של האנשים להם חיכינו, עם עוד אנשים שחולמים ועושים, באמת, חולמים ועושים, ואתם. אז תודה, ולהתראות ולהתראות גם לכם. אנחנו נסיים עם מתי כספי ורקל, באפילו דקה. יש פה איזו הקדמה של אהוד מנור, ואחר כך הם ישירו לנו. אז להתראות, ביי, ערב נעים. נחמד שהיא מצאה את העיתוי הזה לפני כולכם להגיד לי לא. אז הנה, אפילו דקה, נום פוסיפיקה. אפילו דקה, אפילו דקה, אפילו לרגע אם אפשר. עוד מעט מחר, כן מוכרח ללכת. צר לי כבר מאוחר, הרכבת יוצאת, רכבת אחרונה עליי. Yes, leave by the heart.